טוב, וידאו רץ חברים, מקווה שאתם מרגישים טוב ושהכל בסדר וכל כעושה באלו. אני רוצה ככה להבהיר ברמה הטכנית בחצי דקה איך אנחנו עובדים עם הזום בלבד. אז די דומה למה שקורה כשאנחנו עובדים עם הזום כשחלק מאיתנו בשיעור עצמו. אני משתף את המסך על הליקס, אני צריך לפתוח אותו כדי לעשות את זה, אז רק שנייה. כשאני משתף מסך אני כמו נגיד פחות רואה את הצ'אט, אז מי שיש לו שאלה, שישתדל לעשות את זה דרך ה... הנה בוא נשתף רגע, דרך המיקרופון, חוץ מזה פחות או זהו, לא נראה לי צריך להסביר עוד איזשהו משהו. אנחנו רוצים לעשות ריגול על שדות, בעיקרון אני רוצה שנסיים עד 9, אבל אם אני אדרש למעט יותר, אז אנחנו נעשה מעט יותר. לא, בוא נקרא לזה לינארית 1, תרגול 2, נכון? זה אני מוחק ואני לא שומר, שאם המחשב מתפוצץ, אז שיהיה לנו מראש. רגע גם, זה פעם הזדמנות להשוויץ בכמה דרופבוקס מסודר וזה. לינארית, אתם מדמה, מחשב בגימל, תרגול 2. לינארית 1, מדמה, סמסטר, א', תשפ"ג, שזה אני. אז התיאור שלנו היום עוסק בשדות. אם הכתב קטן מדי, גדול מדי, בינוני מדי וכולי, אז תעירו ואני אנסה לטפל בזה. כנ"ל אם לא שומעים אותי, כן שומעים אותי, יש תקלה טכנית כזו או אחרת, אל תביישו לומר. כמובן שמי שאין לו מיקרופון, ההורים שלו אחים, הוא ממש צרוד, אז בסדר, דברו, תכתבו בצ'אט ושתדל להסתכל שם מדי פעם, אבל כשאני משתף מסך שוב, אני פחות רואה את הצ'אט. כולם עכשיו אמורים לראות את המסך שלי, בו רשום מינארית 1, תרגול 2 ושטויות כאלה. אני אבדוק שוב פעם שאתם רואים. לפני שמתחילים, יש להם איזושהי שאלה, הערה, משהו, הוא חושב שכדאי להגיד לפני שמתחילים? בבית, אני משתה עם כוס.
לא עם בקבוק. טוב, אז כרגלנו, לא רק כרגלנו, תרגול הראשון היה על דברים שהיו ברצאה, אז עכשיו, כשיש תרגול אחרי הרצאה, מה שאנחנו עושים בעיקרון זה מזכירים את עיקרי הדברים מההרצאה, המינימום ההכרחי, כדי להבין את מה שנעשה כשנפתור תרגילים, לא בבת אחת, אלא נזכיר משהו, נפתור עליו תרגיל או שניים, נזכיר משהו, תרגיל או שניים, וכן הלאה, יש לי כמה תרגילים שאני רוצה שנעשה, שהוא דברים שמזכירים את מה שמופיע במערך שקנה מעלה, כבר מערך תרגול 2 נמצא שם אצלה בנושא שלה במודל, וגם שיהיה לעזר בפתרון התרגיל. אז אני רוצה להזכיר לכם קודם כל מה זה בכלל שדה. אז אנחנו נתחיל קצת הפוך, ככה כמו שאני מרצה אני מסביר את הדברים. אנחנו מכירים את המספרים הממשיים שנהוג לסמן באות R מבית הספר, ברירת המחדל, לא מציינים את זה, פשוט זה מובן מאליו, והכרנו גם את המספרים המרוכבים, שאת הקבוצה הזו נהוג לסמן ב-C. על הקבוצות האלו מוגדרות פעולות חיבור וכפל, אפשר לקרוא להם חיבור וכפל רגילות במרכאות אם אתם רוצים. על הקבוצות האלו אנו מכירים את פעולות החיבור והכפל הרגילות, והן מקיימות מגוון תכונות מעניינות שכבר אני אתן להם שמות, רוצה לשמות כבר באופן כללי. בסדר, אז באופן כללי קבוצה שנהוג לסמן באות F, אני יכול לסמן F יפה, כמו שה-R הוא יפה, אני יודע, כמו שזה בעברית, ככה F יפה, אבל אז הוא נעשה רגיל. קבוצה F שמוגדרות עליה פעולות חיבור וכפל, שנסמן בפלוס וככה, בסדר? כפל, המקיימות את אותן תכונות מעניינות, שכבר נאמר מהן, נקראת שדה. אז מהן התכונות המעניינות? אני ככה אתקתק אותן יחסית בקצרה. אפשר לסדר אותן כמובן בסדר מעט אחר ממה שאולי ראיתם בהרצאה, אפשר כמובן לרשום אותם בשמות מעט אחרים מה שאני ברצה, שוב אני רושם פחות או יותר בדרך שבה כולם רושמים. דבר ראשון, התכונה הראשונה נקראת סגירות. אם אתם מבצעים פעולה, חיבור או כפל, אז התוצאה גם נמצאת בתוך השדה. מן הסתם בהרצאה די את גימה הסבירה בעריכות, יש פעולות שהן לא כאלה. למשל, תקחו מספרים טבעיים, 1, 2, 3, תעשו חיסור, וואלה, 1 פחות 2 זה לא מספר טבעי. אז זה לא מובן מאליו שאם אני מבצע פעולה על שני מספרים, גם המספר שאני אקבל נמצא בשדה. התכונה הזו, אם נתאם, נקראת סגירות, לכל שני איברים, A ו-B בשדה, מתקיים שגם A ועוד B, כלומר גם מכפלה וגם כפל, ותכלס כפל, אם בא לכם לסמן פשוט A-B בלי הנקודה, זה גם סבבה וצ'יל, אז אם אני אומר משהו, בואו אני אעמוד מאחוריו. שני הדברים האלו צריכים להיות שייכים שם בפנים. מה עוד אנחנו רוצים לומר? אחרי סגירות, אני אוהב לשים פה את הקיבוציות, מה שנקרא בלעז אסוציאטיביות, איך נפחית סטודנטים, תן להם שמות כאלה, אסוציאטיביות, שאומר שאפשר להחליף את סדר הפעולות לכל שלושה איברים A, B ו-C בשדה, מתקיים שאם אתם עושים A ועוד B ועוד C, תליפו איזה V, לא יודע למה, כי אולי את C במקדת, זה כנראה למה, ו-A ועוד B ועוד C זה אותו דבר. שוב, יש פעולות שזה לא מובן מאליו שזה קורה, למשל חיסור, נראה לי גם הערנו את זה ביום שלישי, אולי, אבל לא הערתי את זה בתרגול אחר, אז אני לא זוכר מה. אם אתם עושים 1 פחות 2, ואז פחות 3, בסך הכל עושה מינוס 4, אבל אם אתם עושים 1 פחות, תחוס סוגריים, 2 פחות 3, 1 פחות מינוס 1 זה בכלל 2, והיכולת להחליף את המיקום של הסוגריים איננה מובנת מאליה, למה זה מרגיש obvious? כי אנחנו גדלנו על המספרים הממשיים, שם הכל טוב והכל פיקס, וראינו בשבוע שעבר מרוכבים, ששם גם קצת רצון קצת יכולת וכולי, הכל טוב והכל פיקס, אבל זה לא מובן מאליו. צריך לציין את זה מפורשות, כשאנחנו מגדירים את המושג של השדה,
וגם כמובן באותו אופן לגבי כפל, A כפול B כפול C, או A כפול B כפול C, זה אותו דבר. תכונה השלישית היא חילופיות, אפשר לקרוא לזה קומוטטיביות, אם רוצים להתלהב על מישהו. לכל שני איברים A ו-B, מי והבא? בשדה, מתקיים שקודם כל A ועוד B זה B ועוד A, וגם A כפול B זה B כפול A. ושוב, תחשבו על חיסור, כעל פעולה, כעל דוגמה לפעולה שלא עושה את זה. ונו נו נו, אבל מה לעשות, שוב, לא מובן מאליו, שתי דברים מתרחשים, זה פעם אנחנו לוקחים את הדברים כמובן מאליו, אנחנו לא מספיק מעריכים את זה, בסדר? תכונה רביעית, יש לנו מה שנקרא איברים ניטרליים, או קיום איברים ניטרליים. קיים איזשהו איבר B בשדה, כך שלכל איבר A בשדה, כשמחברים את A עם B, לא משנה כמובן מאיזה צד, כי אמרנו שיש לנו חילופיות, אז בואו נוותר אבל נשאור בקצת אחד, מחברים את A עם B, לא קורה כלום, מקבלים את A. במספרים הממשיים, איך קוראים ל-B הזה? מחברים אותו מ-A ולא קורה כלום? What say you? אפס. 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 אז גם פה, כן, אז כרגלנו, אנחנו נסמן, כן, את ה-B הזה, מסמנים באפס, אבל פה בא הקאץ' בסימונים, אפס זה מישהו ספציפי שאנחנו מכירים מהממשיים. יכול להיות שדה אחר של יצורים אחרים עם פעולות מאוד מוזרות, ושם המספר הזה הוא בכלל לא יהיה מספר, לא מה הוא יהיה, הוא לא יהיה אפס. מצד שני הוא מתנהג כמו אפס. אז הסימון הוא אפס עם אינדקס קטן של אפס. נזכור שזה אפס שמתאים לשדה הזה, ואולי זה לא אפס האורגינל, אלא סתם מישהו שמתנהג כמוהו. באופן דומה, קיים, תראו לו איבר האפס, כן, זה. קיים איבר, בוא נקרא לו C, כי תאות בי כבר שרפתי, כך שלכל A בשדה, מתקיים שאם נכפיל אותו ב-C, וואלה, לא יקרה כלום, איך קוראים ל-C הזה בשפת הממשיים? מי יודע? אחד. אחד, נכון מאוד, אז איך נסמן אותו פה? 1 של A. ושוב, גם זה לא מובן מאליו, כן, קחו למשל מספרים טבעיים. 1, 2, 3, 4 וכל החברים האלה. אין שם מספר כזה איבר ניטרלי לחיבור. לא משנה איזה מספר טבעי אני אחבר עם מספר טבעי אחר, נקבל כבר משהו שלישי, משהו גדול יותר. אז זה לא מובן מאליו שיש מספרים כאלו, אז אולי אני אשום את זה בעברית, והוא נקרא, נעשה בולד, כדי אני אגיד לך, ניטרלי לחיבור. ואחד החמוד שלנו נקרא, תראה שמו בישראל, ניטרלי לכפל. תכונה חמישית, אפשר לחלק אותה, אני אישית רוצה לחלק אותה לשניים, אז אני אחלק אותה לשניים, יכול להיות שאולי ידי או לא יודע, כבר אז תרגול היום, והייתם תרגול היום, זה נעשו את זה אחרת. חמש, קיום מה שנקרא איבר נגדי, לכל איבר A בשדה, קיים איזשהו איבר B בשדה, כך שכשמחברים את A עם B מקבלים את 0. אנחנו מכירים את הסימון הזה, את ה-B הזה מסמנים במינוס A, והוא נקרא הנגדי של A. בממשים, אם מי נחבר את 2 כדי לקבל 0, מינוס 2. יכול להיות שבסיטואשנס אחרות המספר יהיה אחר, אנחנו גם נראה לאורך הטריגול הזה, כמובן גם ראיתם שבוע שעבר בהרצאות, סיטואשנס אחרות, אז זאת 3, זאת 5, כל הבלגנים האלה. באופן דומה יש לנו מושג של איבר הופכי, לכל איבר, כן, אני עתיק אספיק ואשנה, או שסתם אני דורך, קיים איזשהו איבר C, שאם אנחנו מכפילים אותם זה בזה, אנחנו מקבלים את 1, את ה-C הזה מסמנים ב-A בחזקת מינוס 1, אפשר גם לסמן 1 חלקי A, אם כי זה, לא זוכר כבר אמרתי לכם איך מופסה אמר לסימבה, אבל סעדתם סעדתם לו ככה, בסדר? סמנו מינוס בחזקת מינוס 1, והוא נקרא ההופכי של A,
כמובן שצריך לתקן את עצמי. אנחנו מכירים את הממשיים. ההופכי של 2 זה חצי. ההופכי של מינוס 3 זה של מינוס 3. ויש מספר 1, מחר בת רציני, שאין לו הופכי. מי זה? למי הנופכי? איזה מספר אני אכפיל? לא משנה במה כפיל 1. אז 0. כל 0 אנחנו יודעים. לא משנה במה כופלים אותו, מקבלים 0. אז צריך לדייק פה לכל A ששונה מ-0. אפשר לדחוף את זה ככה בסימון בבת אחת לתוך ה... זה, ככה. כל A ששונה מ-0 קיים איזשהו הופכי. ואחרונה חביבה, תכלס היא יכלה לבוא במקום 4, ואתם שרים אותה לסוף, אני לא יודע למה, וזה מרשים. התכונה שנקראת פילוג, ויש לה שם מאוד מכובד בלאז, דיסטריבוטיביות, אפשר להוסיף דיסטריבוטיביות, דיסטריבוטיביות, מאוד מכובד, שזה גם אנחנו מכירים, ויכולת לפתוח סוגריים. בסדר, לכל שלושה איברים A, B ו-C בשדה, מתקיים שאם אתם עושים A כפול B ועוד C, ו-A כפול B ועוד A כפול C. טוב, אז כל התכונות האלו, אם הקבוצה שלנו, עם הפעולות שמוגדרות עליה, מקיימת, אז היא נקראת שדה. אלו שאלות, אם בתרגול זה יותר מטרה לפתור שאלות. כן, אלעד, יש לי שאלה. בסדר, לא, באתי להגיד בוחר, בסדר, אוקיי, תשאל. עדי ציינה בהרצאה שלה, בחוק 4, ש-0F אסור שהוא יהיה שווה ל-1F. זה חשוב לציין כאילו כל פעם, או שזה משהו פחות קריטי? אני אגיד שני דברים. אני שלושה. א', לא קריטי. לא יודע, אפשר להניח את זה ברצי. בית, ביש, אני לא יודע, לא נראה שנעשות, כי יש דברים יותר חשובים עליי לעשות, אבל יש איזשהו תרגילון כזה במערך שקנה אלתה שמדבר על זה, מה קורה עם 0 שווה 1. ג' מתמטית זה לא סוף העולם, זה פשוט אומר שכאילו יש, השדה הוא די מאוד מאפן, הוא קבוצה עם איבר 1. 0 שווה 1 זה כאילו האיבר היחיד, לא שזה לא שדה, זה פשוט משהו שאפשר לעשות איתו כלום, זה בדרך כלל לא תורכים לדבר עליו. אז זהו, לפי מה שאני הבנתי, אנחנו פשוט, זה לא שדה, כי כאילו אנחנו מתייחסים רק לשדות שהם שני מספרים ומעלה, לפי ההסבר שלו. מה שאתה אומר, אנחנו מתייחסים לשדות שהם שני איברים, אז אתה אומר שיש שדה איבר אחד, פשוט לא מתייחסים אליו, שזה מה שאנחנו עושים בקורס. סגור. שאלות נוספות, חברים? זה שאנחנו נעשה שאלות. אז ככה, איזה שאלות אפשר לשאול על הדבר הזה? אז יש כמה סוגים של שאלות. קודם כל זה, הנה קבוצה, ומוגדרות עליה פעולות חדשות. יכול להיות שהקבוצה היא כמו שאנחנו מכירים, R עם פעולה מוזרה אחרת, C עם פעולה מוזרה אחרת. ובואו בבקשה, תבדקו האם עם הפעולות החדשות, הקבוצה היא שדה. בסדר, אז אני אשום את זה ככה. אני אשום את זה בצבע אחר. זה צבע נבחר היום. למישהו העדפה. טוב, אני אבחר כחול. אלא אם מישהו יגיד אחרת, כמו שחתולה של עוצרים, או שתסתמו לנצח. אז ככה, שאלות או שאוהבים, שוב, אוהבים זה תרגיל בית וזה, אני לא רוצה להגיד סתם, אבל תסתכלו במבחנים שנים עברו, הנושאים הראשונים מעט פחות מופיעים. צריך להכיר אותם כדי להתקדם הלאה, אבל השאלות עליהם בפני עצמם משהו שיש פחות, לא משנה בכלל, אבל עדיין. אז שאלות שאוהבים, הנה קבוצה, בדרך כלל קבוצה מוכרת, כמו R או C או משהו כזה, והנה פעולות שמוגדרות עליה, דומות לפעולות הישנות, אבל לא בדיוק, האם עם הפעולות האלו הקבוצה החדשה היא שדה? בסדר? בואו נעשה איזשהו תרגיל כזה. אני רוצה ככה משהו מהמערך, אם כי אני לא רואה משהו ספציפית שקנה סתם המערך שעושה את זה. אולי אני אפליץ משהו מהראש כדי שיהיה בסדר. אז תרגיל. נתבונן ב...
בקבוצה שלנו R, ונגדיר עליה שתי פעולות חיבור וכפל חדשות, בסדר? אז את החיבור אני אסמן בפלוס עם עיגול, ואת הכפל החדש אני אסמן בכפל כזה עם עיגול, או באופן הבא, כבר שאת המילה נגדיר, אז אני רושם את זה ככה, באופן הבא, אם אני לוקח שני מספרים A ו-B ואני עושה עליהם את החיבור החדש, ואני עושה עליהם את החיבור החדש, אז זה בעצם לעשות A פחות B. איזה מספר אתם אוהבים? 7. מינוס 7. והכפול החדש, כשהחיסור זה החיסור הרגיל, והכפול החדש, איך אני אעשה כפול חדש? אני אעשה x בריבוע, לא, מה זה x? a בריבוע, b בריבוע. בסדר? כאשר כאילו החיסור וההעלאה בריבוע הן הפעולות במרכאות רגילות. בסדר? שאנחנו מכירים מ-R. ואפשר לשאול האם עם הפעולות החדשות R הוא שדה. עכשיו, כדי להוכיח, להגיד שהתשובה תהיה נכונה, צריך להוכיח שכל התכונות האלו מתקיימות. מרשים. לא שזה לא משימה שאתם רוצים לדעת לעבוד בפניה, בהחלט כן. אבל, כדי להסביר למה זה לא נכון, מספיק לתת דוגמה, מספרים ספציפיים A ו-B, או אם צריך A, B ו-C, שעבורם אחת מהתכונות לא מתקיימת. ככלל, רוב הטענות מתקיימות כטענות של לכל. כל התכונות צריכות להתקיים. השתנה כזאת לא תעבור, לא יודע אם כבר רצה לכם להזכיר בבדידה או לא, מספיק את דוגמה נגדית, משהו שהוא ספציפי שידפוק את הכל, זה נקרא בשפה המתמטית להפריך, להסביר למה משהו לא נכון. אז בדרך כלל פשוט, יותר פשוט להפריך, מה שיותר מורכב זה שלא יודעים מלכתחילה האם זה נכון או לא. ולכן אין פה דרך טובה שתמיד תעבוד. אפשר עוד טיפה לשחק עם המספרים, לכוון מן הסתם אל התכונות המסריחות יותר, בוא נגיד שסגירות, גם לי לרשום את זה פורמלית, די ברור שתעבוד, כן? קחו שני מספרים ממשיים, תחסרו ביניהם ותורידו 7, תקבלו מספר שהוא גם ממשי, כן? וקיבוציות, חילופיות, תכונות טיפה יותר טריקיות, שווה לבדוק מה קורה. אבל, בדרך כלל הייתי הולך לתכונות המעצבנות יותר, לראות מה ניתן לעשות שם. בכל אופן, מה שאני אומר זה, אם אני לא יודע להפריך או להוכיח או משהו כזה, אפשר, אולי זה יהיה טיפה יותר לכתוב בסוף להתאכזב, אבל עדיין, להתחיל להוכיח, כלומר להתחיל, בואו ננסה לבדוק שסגירות מתקיימת, אם הצלחנו יופי, בואו נעבור לקיבוציות, אם הצלחנו יופי, בואו נעבור לחילופיות ועל זו הדרך, ואם ניתקע, אז ניתקע. השאלה היא שוב, אם אני רוצה לשאול את זה מפורשות בפתרון, או לנסות טיפה לעצמי, ווואלה, דוב קואלה, אם מצאתי איזושהי דוגמה שמפריחה אחת מהתכונות, פשוט להתחיל לרשום אותה ולסגור שם את הפינה. פה ספציפית, שוב, אמרנו, זה כאילו אחד מהקשיים בשאלות האלה, לא רק שאלה הזאת תציב בלגבר עיניים, תרגול 2 מלד עתיה בערב, אלא בכלי מתמטיקה, שאלות שאני לא יודע אם התשובה היא כן או לא, איך אני אבחר, מה לנסות לעשות, זה לנסות לחפש אינדיקציה. ותוך כדי שלרלרתי על התכונות של השדה, אמרתי בעל פה, כדוגמה למה שלא עובד, את תכונת החיסור. פעולה מחרבתה, לא קיבוצית, לא כלום, לא חילופית, מה שאתם לא רוצים. קושי סגירות היא עושה, היא עושה טובה שעושה סגירות. וואלה, יש פה חיסור. כן? לא רק שיש פה את המינוס 7, יש פה גם מינוס B. אין שום סיבה שהתכונות יתקיימנה. כן? אז אני רושם את זה בצבע אחר, כאיזשהו... מה גרם לי לרשום את הפתרון שאני ארשום? אולי נעשה עוד סעיף שבו אולי זה כן, או
למרות שכן זה לרשום הרבה, אז אני ארשום את זה ואז אני אחליט. אבל רק הערה לעצמנו, כמו שבאמת, אם הצבע האחר הוא משמש כזה להסברים לנו, דברים שלא צריך לרשום לידים במבחן, אלא כדאי שאנחנו נבין שאנחנו עושים, אז אנחנו רואים חיסור, אנחנו לא שופטים מראש, כן? אבל זו פעולה די מחרבטה. לא חילופית, לא קיבוצית, קושי סגירות היא מקיימת. לכן, נראה ש... אני אצא פה שלוש נקודות של ייאוש. לכן, נראה שהתשובה היא לא. לשם כך, מספיק כדי להסביר זאת, ולנמק זאת יפה, מספיק לתת דוגמה נגדית. מספרים ספציפיים מ-R, שלא מקיימים תכונה מסוימת. אם כבר דיברנו על תכונת הקיבוציות או חילופיות או משהו בסגנון, אז יכול להיות שזה מה שאנחנו צריכים לעשות, כן? אז R עם הפעולות האלו, זה כבר נחזור לשחור לפתרון עצמו, R איננו שדה. למשל, תכונת החילופיות איננה מתקיימת. אני הולך לחילופיות ולא קיבוציות, למרות שעדה ששתיהן לא תעבוד נע, כדי להסביר למה החילופיות לא עובדת עם דוגמה, אני צריך לתת שני איברים. להסביר למה קיבוציות לא, אני צריך לתת שלושה. מה יותר קל לעשות, לתת שתיים או לתת שלוש, לתת שניים, ותמיד נכוון למה שדורש פחות עבודה, זה כלל תקחו לעצמכם גם לחיים. נתבונן למשל במספרים, איזה מספרים אתם הכי אוהבים בעולם? שלוש. ו? שבע. שבע. מצד אחד, אם אתם עושים בחיבור החדש, שלוש ועוד שבע, זה שלוש פחות שבע פחות שבע, נכון? שזה מינוס 11, אם אני לא משקט מבקור. מצד שני, אם בחיבור החדש A יהיה השבע, A ו-B יהיה השלוש, אז יש פה שבע פחות שלוש פחות שבע, וזה מינוס שלוש. וואלה, לא אותו אחד. שלוש פלס שבע איננו שבע ועוד שלוש. אז תכונת החילופיות לא מתקיימת. מה לעשות? ניסינו, וואלה, לא יצא שדה. אפשר לרשום במבחן פעולה די מחרבטה? לא, זה אמרתי, כאילו, אפשר לרשום. מה אמרנו? בכחול זה מה שאנחנו רושמים לעצמנו. לא, אני צוחק. תראו, יש... ברור שכאילו, אם זה היה רשום גם, זה לא היה מזיק. אבל יש דברים שצריך, דברים שלא, מעבר לסלנג, כן או לא, כן? כל התהי, שמעי, תבונן ב... זה שטויות שלומדים, כן? מרגילים לזה. דברים שכדאי לרשום. מבחינת הלשון. מבחינת המתמטיקה, זה ההסבר ללמה הגעתי לדוגמה, אם כבר שאלת, כאילו, במחות המשהו נתראה, אז נגיד משהו טוב, פופק לי. אם אתם רוצים להסביר איך הגעתם לפתרון, בסדר, ויש פער לפעמים בין הפתרון עצמו לבין איך עליתי עליו. בדרך כלל זה בא ידי ביטוי בדוגמאות נגדיות. כן, איך ידעתי שזה דווקא דוגמה? אני לא חייב הסברים לאף אחד. תנו דוגמה, הנה זה לא עובד, סלמת. זה גם מה שעשינו פה. אתם, אני רוצה להסביר לכם איך עליתי על הדוגמה. תגידו לעלות עליה במבחן או משהו כזה. אני מרושם את זה בכחול. שאלות נוספות על מה שרשמנו כאן, חברים. איך פתאום נכון שם עשית 3 ועוד 7 שווה ל-3 פחות 7 פחות 7 ושם כאילו זה הפוך למטה מצד שני? כן, לפי ההגדרה של החיבור בעיגול, איך אני עושה חיבור בעיגול? הראשון פחות השני פחות 7, כשהראשון זה משמאל, כן. אז זה זו, תגיד, השמאלי פחות הימני פחות שבע. הבנתי, תודה.
כן, אז מה לומד שבוע שעבר? אפשר לשאול את זה פה, אתם רוצים? נראה לי במזיים כל הכחול שלנו. תגידו את זה בעברית. אתה יודע מה רשום פה? אז הוא A ו-B. לא צריך אנגלית, אנחנו פה, זה. השמאלי פחות הימני פחות שבע. ואז, לא משנה מה אני מציב, והשמאלי פחות הימני פחות שבע. אני יודע מה אני אמור לקבל. אלעד, אמרנו שאם אנחנו רוצים להוכיח שזה כן מתקיים, אז פשוט צריך לעבור אחד-אחד מהתכונות שהגדרת? זה לא אנחנו הגדרנו, זה לא שמתם, בסדר, זה ככה במתמטיקה. כן, צריך להוכיח את כולם. ללא יוצא מן הכלל. זה מעט ארוך, אבל שלב קטן, בשלוש שנים, בדרך אל הארגזים בהייטקס, זה שווה לעשות מדי פעם עבודה קצת. ומבחינת הפרחה, אני יכול פשוט לתת דוגמה אחת ספציפית עם מספרים שאני לוקח, ואני מפריך בעצם את הכל שזה לא שדה? כן, אני מרשה לך. שוב, מה זה הכל? מספיק תכונה אחת שלא עובדת. תכונה אחת שלא עובדת, זהו, כדי שזה יהיה שדה, הוא צריך לקיים את כל התכונה. ברגע שתכונה אחת לא מסתדרת, אז הכל לא מסתדרת. ושוב, לכן אני אומר, להפריך, בדרך כלל זה יותר קל. אני לא אומר שמה שיותר קשה זה בדרך כלל להבין האם אני צריך להפריך או להוכיח. זה משהו מצטחר. לכן אני אומר, תנסו להתחיל להפריך, אבל כן תחפשו את האינדיקציות. כמו שאמרנו, אפשר להסתכל אולי על דבר שאנחנו מכירים, ראיתי פה חיסור, אלא דיבר על חיסור, מה שזה חרה, וואלה זה לא עובד פה גם, איזה יופי, הפרחתי. אין דברים כאלה בסגנון הזה. מה עם הכפל פה? מה זה? מה עם הכפל? הוא מקיים שדה? ברגע שמשהו אחד לא עובד, כל השאר כבר לא מעניין אותי. יכול להיות שהכפל מקיים או לא מקיים תכונות, אבל ברגע שהחיבור כבר תקע אותנו באיזושהי תכונה, אנחנו עושים משימה נובי, לא צריכים להתקדם יותר. תודה. זה שאלות נוספות, חברים. שאלה? Okay. החיבור הזה זה מה שאתה הגדרת, נכון? כאילו אתה, okay, אז אני רוצה להוריד שבע. אני, זה תרגיל, כן. ככה נראים תרגילים בדרך כלל. סבבה. מי שכתב אותם, החליט מה יכתוב. אפשר לשאול שאלה? כן, אני מרשן. אם אמרנו שצריך להיות רק איבר אחד שהוא ניטרלי גם לכפל וגם לחיבור, נכון? לא אמרתי את זה בפורשות. בסדר, אפשר להוכיח שזה נכון מתוך התכונות, אבל אני לא אמרתי את זה בתכונות. אוקיי, אז טוב, אז זה לא משנה, אם זה לא, אם זה לא בוודאי, אז זה סותר את השאלה שלי. לא, זה נכון, אבל זה לא משהו, זה משהו להוכיח מתוך התכונות, אבל הוא לא חלק מהבסיס, מה שנקרא אקסיומות. השאלה שלי זה, נגיד אם ה-A ועוד B שלנו היה אותו דבר, כאילו היינו משאירים את החיבור באותו צורה, ואז נגיד את הכפל היינו משנים ל-A בריבוע, B בריבוע. אז זה לא היה גורם לזה ש... כאילו, B בריבוע יכול להיות גם מינוס אחד וגם אחד, ואז היה שתי איברים שהם ניטרלים ל... יכול להיות שהכפל הוא גם דפוק. אני לא... אוקיי. לא אוקיי. התקלתי אותו לרגע. בסדר, אמרתי, ברגע שמשהו אחד לא עובד, ככה זה בדיוק. אז כבר זה לא עובד. כל המגדל קורס, אנחנו מתקדמים הלאה. שאלות נוספות, חברים? אז שוב, אם באמת, אם אכן היה מדובר בשדה, היה עלינו לעבור פעולה-פעולה ולהוכיח את כולן. לעבור תכונה-תכונה ולהוכיח את כולן. אבל זה סתם מעיק נראה, אני רוצה להספיק בתרגול דברים קצת אחרים. דבר אחר, כאילו סגנון אחר של שאלות שאפשר לשאול, זה, וזה, וזה קונספט שאלות שחוזר עצמו בקורס, אז כדאי לעשות משהו כזה פה. ראיתם גם בהרצאה, אמורים לראות, כן? משהו בסגנון, לא יודע אם הוא תרגיל, אבל את ההסבר התיאורטי מאחוריו, זה לדבר על תת שדה. כלומר, אני מכיר קבוצה, אני יודע שהיא שדה. לצורך העניין, C, R, whatever. אני רוצה להסביר למה קבוצה קטנה יותר, שמוכלת בקבוצה שלנו הגדולה, לא יודע, כבר דיברתם פורמלית ובדיעה על מה זה מוכלת, מה זה לא, ושמתי רוב בקרוב, אני רוצה להראות שקבוצה כזאת היא גם שדה. וזה לפעמים יותר קל מאשר לעבור על כל הפעולות בבת אחת, כי חלק מהתכונות מתקיימות אוטומטית מתוקף העובדה שאני אמצא כבר בקבוצה הגדולה.
הדוגמה, אני מאמין שדיברתם בהרצאה, תקנו אותי אם אני טועה, זה המספרים הרציונליים, כל השברים, מה שמסומן ב-Q, בתוך R, בממשיים. אז זה שלמשל החיבור A ועוד B שווה B ועוד A הוא חילופי, ברגע שזה נכון ב-R הגדול, זה נכון גם ב-Q הקטן יותר. אז על אוטומט, תכונה כמו חילופיות מתקיימת ולא צריך לבדוק אותה מחדש. כשאני רוצה לבדוק שקבוצה קטנה יותר, היא בעצמה שדה, בתור מישהי שמוכלת בתוך קבוצה גדולה שהיא שדה, אני צריך לעשות בעת פחות עבודה מלעבור תכונה-תכונה, מה בדיוק אני צריך לעשות, ובואו נעשה דוגמה של תרגיל, עכשיו אני רוצה לרשום את זה. אז בכותרת אני רושם תת שדה, יהי סתמין נחמד, F שדה, תת קבוצה H שמוכלת ב-F, מתירים את הסימון של מוכלת או שאני פשוט אגיד בעברית? יודעים את הסימון? יודעים. יודעים זה מילה חזקה מדי, שאלתי מכירים. אז תת קבוצה H מוכלת ב-F, נקראת, בולט כי זה יעני הגדרה, תת שדה, אם היא בעצמה שדה, עם אותן הפעולות כמו של F. למשל, הרציונליים, המספרים הרציונליים Q, הם תת שדה של הממשיים R. עכשיו, במקרה של תת שדה, או אפילו תת קבוצה, חלק מתכונות השדה, כמו למשל חילופיות וקיבוציות, מתקיימות במרכאות אוטומטית. אם זה עובד לכל האיברים ב-R, אבל זה עובד רק חילוף. לכן, כדי להוכיח שתת קבוצה היא תת שדה, מספיק להוכיח רק חלק מהתכונות, אלו בדיוק, בשביל זה יש לנו את מה שנקרא הקריטריון המקוצר לתת שדה, ועכשיו אני רושם אותו, בסדר? אז יהי F שדה, תת קבוצה H של F היא תת שדה, אם מתקיימות התכונות הבאות, אפשר לרשום את זה בכמה אופנים, בסדר? כל אחד בדרך שלו, בעיקרון אם ממש מתעקשים, אפשר לתכלל את זה לאפילו, היה לי פעם אחת, תכונה אחת ארוכה, אני עושה מסת, לראות אם אני מצליח לעשות את זה בראש פעם אחת, או שאני ארשום בכל זאת בשני שלבים, אני ארשום את זה ככה, בשני שלבים, כן. היא תת שדה, אם מתקיימים, שני התנאים הבאים, שבכל שלושה נסותך ופחות, קודם כל תנאי ראשון, האיבר הניטרלי לחיבור והכפל, תכף מספיק גם הכפל, שהוא לא יודע בדיוק מה עדי אמרה אגב, אני רוצה להגיד דברים מעט שונים, שייך לשדה, כמובן שזה יהיה בעברית. ודבר שני, לכל שני איברים A ו-B בקבוצה, כך שה-B שלנו שונה מ-0, מתקיים שני דברים. גם A כפול ההופכי של B מינוס, כאילו B מינוס 1, וגם A ועוד B, או A פחות אם אתם רוצים, ועוד הנגדי של B, נשום את זה ככה, מה זה עושה לי סוגריים? אני יפה. שניהם נמצאים ב-H. איכשהו הדרישות האלה מתכללות בבת אחת גם את קיום האיברים הניטרליים, כלומר מתוך זה אפשר להפיק את 0, גם את הקיום של נגדי והופכי, וגם את הסגירות, כלומר התכונות שלא מתקיימות אוטומטית. שוב, איך בדיוק זה מתאים, למה מתוך זה אפשר לקבל את כל התכונות, אלה דברים שצריך, אם מסבירים, אז יותר להסביר אותם בהרצאה. פה אני עם תרגול מצטט את המשפט ורוצה לפתור עליו תרגיל. אז בפועל, אם אני יודע כבר שיש לי קבוצה גדולה שהיא שדה, ואני רוצה להוכיח שתת קבוצה שלה היא שדה, אני צריך להסביר למה הדברים האלו מתקיימים. אז שומעים פה תכלס שלושה דברים. להסביר למה אחד נמצא שם, למה איבר ועוד הנגדי נמצא שם, ולמה איבר כפול ההופכי נמצא שם. אני רוצה לעשות את התרגיל הזה,
אנחנו נסמן ב-Q של, מקודם אהבת את המספר 3, נכון? בואו נזרום עם זה. נסמן ב-Q של שורש 3 את הקבוצה הבאה. Q של שורש 3 זה כל המספרים מהצורה, מספר ממשי ועוד מספר כפול שורש 3. סליחה, רציונלי. אתם אוהבים להפריד עם נקודותיים או עם קו מפריד? בין האיברים בקבוצה לבין התנאי שהם מקיימים. קו מפריד. קו מפריד. בואו מקום נקודותיים, נעשה קו מפריד. זה גם ככה, רווחים קטנים שבהפריד יהיה תצא סבבה. מה בעצם יש בקבוצה הזאת? האיברים מהצורה, תגידו לעצמכם בעברית עוד פעם, מספר ועוד מספר כפול שורש 3. זה מזכיר את המרוכבים, שמספר ועוד מספר כפול I. שם המספרים הם ממשים, פה הם רציונליים, אבל הרעיון הוא אותו רעיון. הוכיחו, בעברית הנה סתם, ש-Q שורש 3 היא תת שדה של R. כשאתה רושם שורש 3 למה הכוונה בדיוק? מה מספר ממשי, שורש 3. מספר חיובי, שאם נלא אותו בריאו אני אקבל 3. כן, שהוא פשוט בתוך אבל קבוצה Q? לא, זה סימון, זה נסמן. פה רשום מהי הקבוצה בפועל. אוקיי. בפועל... הסימון משנה? זה הסימון המקובל במתמטיקה. אם מקום 5, 3, 3, 5, זה הסימון. Q שורש 5, זה הקבוצה של כל המספרים, A ועוד B כפול שורש 5. אוקיי, תודה. זה היה בן אדם אחר, היה כל משהו מוזר. זה אותו אחד. לא, מי? טוב, לא שאלה. תודה גם בשמי. כן, זהו, אני לא... אני פשוט לא, שוב, לא רואה אתכם, אני מסתף מסך, זה... התחילה הקורונה, לפני זה 2.5, מישהו באיזשהו שלב אמר, אלא, אני לא אכפת לך שאנחנו כולנו בקוביות השחורות האלה, שמרצי אמרו, זה מפריע להם, וזה... אמרתי, אני לא רואה אתכם, כאילו, כן, אני רואה את המסך, לא הבנתם איך זה עובד. אני לא יודע אם מי מכם מפעיל מצלמה, מי מכם לבוש, אין לי מושג, אני רק רואה את עצמי מדבר בקטן, ואת המסך בגדול. אני כאילו, כמו בכיתה, אני מסגר אחלה לוח, אז אני רוצה להראות שהוא תת שדה, ובפועל כמובן אני אשתמש בקריטריון, אני לא אעבור תכונה למשפט, נשתמש בקריטריון המקוצר, שימו לב שזה R עם הפעולות הרגילות, אולי אני אדגיש, חיבור וכיף אנחנו מכירים מגיל מאוד קטן, כל אחד משהו רגיל, אני במרכאות אבל כולנו יודעים מה זה בפועל, אז קודם כל אני צריך להסביר למה אחד נמצא בקבוצה, נכון? אז ראשית, נסביר למה, ושוב, פה זה אחד רגיל, לא צריך את האף הזה בקטן, אחד הקלאסי שלנו מ-R, גדלנו עליו, סימונים מוזרים, אז למה אחד נמצא ב-Q שורש 3? איזה A ו-B אני יכול לבחור מ-Q, כדי ש-A ועוד B שורש 3 יהיה שווה ל-1, מה אתם אומרים? מה מישהו מכם אומר? מישהו רעיון? שורש 3, לא? לא. אתה רוצה ש-A ועוד B שורש 3 יהיה שווה 1? B שווה 0, A שווה 1. סבבה. אז עבור A שווה 1, B שווה 0, שממש אתם מתקשים, אז הם באמת שייכים ל-Q. היי, נו, לא התקליט לי. מה אתם לכם בשבוע שעבר? דבר אחד זה לכתוב פה, דבר שזה להתקליט לי. שאכן שייכים ל-Q, נקבל ש-A ועוד B. שורש 3 שווה ל-1, ולפי ההגדרה של Q שורש 3, פירוש הדבר שאכן אחד נמצא שם. אז זו התכונה הראשונה, אז בוא נגיד התכונה הפשוטה יותר, מבין השתיים. שאלות על מה שרשמנו פה, חברים. יש לי שאלה. שאלו ביחד ואז לא מבין כלום, כן.
מספר 2 כתוב b לא שווה ל0. כן. ולמטה כתבת b שווה ל0. לא, זה האותיות פה הן אחרות. פה אני צריך שכל שני איברים מהקבוצה יקיימו את התכונה הזאת. פה האיברים בקבוצה, כל אחד מהם צריך להיות זה. השתמש אולי באותן אותיות, אבל בכל מקום מסמנות משהו אחר. פה הן מסמנות איברים בקבוצה, ופה איבר אחד בקבוצה הוא כבר A ועוד B שורש 3. אה, אני מבלבל, אני יכול להחליף שניית האותיות, כי זה לא סופר. כן, כן, בסדר. בואו נעשה X ו-Y. יש כמה, 26, נכון? אותיות באלף ואת הלטיני, ואם זה נגמר, אז יש גם יווני. זה שם X ו-Y. כמו אמרוק, מה עשינו בשבוע שמה אמרוקרים? אני לא זוכר, עשינו X ו-Y או A ו-B, אני לא זוכר. שאלות נוספות? לא צריך לעשות כפל ולהגיד שזה אדיש כפלי? מה? מה היה חצי משפט אחרון? לא הבנתי. מה אתה אומר? לא הבנתי מה אמרת. לא צריך לעשות כפל כי? לא, אני אומר כדי להוכיח שיש אחד, אתה לא צריך להגיד ש-A כפול B שווה ל-A, זה לא מה שאתה צריך להוכיח? לא, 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 שוב, אני יודע שיש אחד. יש לי כבר שדה גדול. אני צריך להסביר שהאחד הזה נמצא בקבוצה הקטנה יותר. הבנתי. וזה הצלחתי לעשות, ושוב, האחד הזה זה האחד שלנו הקלאסי, מהממשיים, גדלנו עליו, לא צריך אפילו לרשום איפה משהו, יודעים שזה אחד, המספר אחד. סבבה. יש לי טלפון, זה ספאם, 0795, לענות מה אתם אומרים? נשים על רמקול גם אני. רגע. רגע. וואלה, אחרי טלפון, מה זה? תוסי נתק, לא יודע. זה יכול מצחיק ביקום אחר. שלום נוספות על מה שרשמנו פה אחרי הראשית. אוקיי, אז שנית, תכלס לא מת שנית, כי יש פה שני דברים. להסביר למה מספר ועוד הנגדי שלו נמצאים, ולמה מספר ועוד האופי שלו נמצאים. אז שנית, יהיו A ו-B, שניהם ב-Q שורש 3 שלנו. צריך להסביר למה הם שני אלו נמצאים פה, גם ב-Q שורש 3. שימו לב, A ו-B שניהם איברים בשורש 3, ב-Q שורש 3, סליחה. אז לפי ההגדרה של Q שורש 3, A הוא בעצמו משהו ועוד משהו כפול, וגם B הוא משהו ועוד משהו כפול. אז בואו נקרא לדברים האלו X, Y, ויאללה, Z ו-W. אפשר גם X1, Y1, X2, Y2, כל אחד עושה מי שאוהב, Alpha, Beta, whatever, לא חסרות אותיות. קיימות, קיימים, איברים ב-Q, כך ש... A שלנו זה X ועוד Y שורש 3, השנייה, עושה מחטט בעין, ו-B זה Z ועוד W שורש 3. צריך להסביר למה גם הסכום הזה נמצא ב-Q שורש 3, ולמה גם המכפלה הזו נמצאת ב-Q שורש 3. עכשיו שימו לב, כדי להוכיח שמשהו נמצא ב-Q שורש 3, אני שנייה אשום את זה מפורשות, אולי אפילו כאן, בצבע הכחול שלנו, אמרנו את זה בעל פה, אבל שיהיה רשום, אני מזיק, נראה לי. כדי להוכיח שמשהו שייך ל-Q שורש 3 הזה, צריך להראות שהוא מהצורה משהו רציונלי ועוד משהו רציונלי כפול שורש 3. אם עליתי על זה, סגרתי פינה. השאלה היא איך המספר A ועוד מינוס B הוא משהו מהצורה הזאת, ושאלה קצת יותר מעניינת כנראה, זה A כפול B מינוס 1, איך הוא נראה מהצורה הזו? רק שנייה, כן, מקליט, בסדר? אז אם כן, בואו נתחיל עם החיסור. מה זה A ועוד מינוס B? זה הדבר הזה, ועוד מינוס הדבר הזה. אם אתם ממש מתעקשים, אז נשים מינוס ועוד סוגריים. אבל שוב, ברגע שאני מסתכל פה על הפלוס והמינוס האלה, זה הפלוס והמינוס של R הרגיל, המוכר והאהוב, ואם אני פותח בו בבת אחת סוגריים, מסדר, יש לך מסדר?
יש כאן x פחות z, ועוד y פחות w, כפול שורש 3, וזה דומה שוב למרוכבים, כמו שאמרנו בתחילת התרגיל, כמו שמרוכבים זה משהו ועוד משהו כפול i, זה משהו ועוד משהו כפול שורש 3. זה לא חלק ממשי וחלק מדומה, אבל אפשר להגיד משהו כמו חלק רציונלי וחלק לא רציונלי, או חלק רגיל וחלק שורש 3. והמספר הזה באמת עונה על הקריטריון של אני שייך ל-Q שורש 3, המספר הזה הוא באמת משהו רציונלי, ועוד משהו רציונלי כפול שורש 3. עכשיו כעת, אם אתם ממש מתעקשים לשאול את זה יחיר פה מה יותר לסוף, אני זורם, מכיוון שכל החמודיזם האלה שייכים ל-Q, ו-Q שדה, גם שני המספרים האלו, x פחות z ו-y פחות w, שניהם שייכים ל-Q, הרי שדה Q, כפר עליו, סגור לחיבור, כפל בסקלה, משהו, כפל סליחה, מה שלא צריך, וזה אומר ששוב, לפי ההגדרה של Q שורש 3, וואלה, המספר שלנו a ועוד מינוס b, זה משהו רציונלי פלס משהו רציונלי כפול שורש 3, שלנו אנחנו עשינו, לפחות בהגדרה של החיבור. אז נקווה גם ללללה, ולכן, לפי ההגדרה של Q שורש 3, נקבל שוואלה באמת, גם המספר הזה שלנו שייך לשורש 3, ל-Q שורש 3, סליחה, שוב, כי הוא מהצורה, משהו רציונלי, ועוד משהו רציונלי כפול שורש 3. לפני שנעבור אל ה-A וכפול B מינוס 1, שאלות על מה שרשמנו בחלק הזה? כן, נגיד X או Z היו חייבים להיות רציונליים, הם הוגדרו ככה? כן, זו ההגדרה של Q שורש 3, ברגע שיש לי A ו-B שנמצאים שם, כל אחד מהם מהצורה הזאת, משהו ועוד משהו כפול שורש 3, כשני המשהוים הם רציונליים. הבנתי, ומן הסתם כאילו זה יכול להיות כל מספר, אם הוא כאילו מספר שלם או כל מספר בשורש 3, נכון? זה כאילו... כל אחד, זה הגדרה כללית. כן, גם בלי השני הכוונה, כאילו זה אומר שאחד מהם היה אפס והשני לא. תודה. יש לי שאלה. אז כשיש לי הגדרה לקבוצה, פשוט מספיק לי להראות שהחיבור או הכפר שנראה אחר כך בעצם מקיים את ההגדרה שאנחנו שמנו בסדר של הקבוצה? אבל שוב, חיבור של איבר עם הנגדי שלו, עם הנגדי של אחד אחר, סליחה, והכפל של איבר עם הנגדי של, עם ההופכי של אחד אחר, לכל שני איברים, בסדר? אוקיי. יום. יש לי שאלות נוספות, חברים? אתה יכול שנייה לחזור על המשפט האחרון שבהוכחה עכשיו? אני רוצה להסביר למה המספר הזה נמצא בקיר שורש 3. היית מקוטעת, אני לא שמעתי. אני אומר שוב, כולם להטות אוזן. אנחנו רוצים להסביר למה המספר הזה שייך ל-Q שורש 3. כדי להסביר למה המספר שייך לקבוצה, אז נסביר להם עונה להגדרה שלה. מהי ההגדרה של Q שורש 3? איזה מספרים נמצאים שם? הרשמנו בכחול, נכון לעצמנו. משהו ועוד משהו כפול שורש 3. לכאורה מה שעכשיו מודגש בתחלת, זה זה, אבל כמעט. אנחנו לא צריכים סתם משהו ועוד משהו כפול שורש 3. רוצים להסביר למה המשהוים האלה, במספרים רציונליים. אבל מה אני יודע? אני יודע ש-X, Y, Z ו-W הם רציונליים, כי לקחתי כבר אותם בתור חלק של מספר מתוך שורש, Q שורש 3. ואני יודע ש-Q הוא שדה, אז אני אעשה חיסור ונערת, יש סגירות, הוא עדיין יהיה בתוך Q. ואז באמת, עניתי על מה שאני צריך לענות. לא רק שהמספר שלי, A ועוד מינוס B, הוא משהו ועוד משהו כפול שורש 3, אלא שהוא משהו רציונלי, שייך ל-Q. ועוד משהו רציונלי שייך ל-Q, ולכן, שוב, לפי ההגדרה של Q שורש 3, זה באמת מספר ששייך ל-3. אני צריך לעשות משהו דומה על הכפל A כפול B מינוס 1.
תודה. יש עוד שאלות למישהו, חברים? מה? איך שורש שלוש שייך לרציונליים? שורש שלוש לא שייך לרציונליים. אתה צריך, המספרים שלידו, ה-X פחות Y, ה-X פחות Z, סליחה, וה-Y פחות W, הם שייכים לרציונליים. אוקיי. עכשיו, בואו נעבור אז לכפל שלנו, אז באופן, לא יודע אם דומה, אבל אני רשמתי את זה, באופן דומה, A כפול B מינוס 1, ו-X ועוד Y שורש 3, כפול Z ועוד W שורש 3, וחזקת מינוס 1. שוב, מה זה חזקת מינוס 1? זה ממשים, זה הרגיל במרכאות. אז יש לנו פה את ה-X ועוד Y שורש 3, חלקי Z ועוד W שורש 3, והוש עוד ושבר. לא כך נראה מספר בקיו שורש 3, אני צריך משהו רציונלי ועוד משהו רציונלי כפול שורש 3, אבל שוב, זה מאוד דומה למה שקרה במרוכבים, כשאני עושה משהו ועוד משהו כפול i, חלקי משהו ועוד משהו כפול i, וואלה במבט ראשון זה לא מה שאני רוצה, זה לא משהו ועוד משהו כפול i, כדי לסגור את הפינה, אני מכפיל ומחלק בצמוד, כן, במקום a ועוד b, a פחות b, אני אעשה משהו דומה פה, כן, כמו במרוכבים, במבט ראשון זה לא נראה כמו המספר שהיינו רוצים לראות, אבל אם נכפיל ונחלק בה במרכאות צמוד נקבל את הדרוש. במקום i, שוב יש פה תורה 3, אבל הרעיון הוא אותו רעיון. אני ממשיך אז מפה, לא מתאים את כל שני האגפים שהיו לפניו, אז יש לנו פה את המספר הזה כפול Z פחות W שורש 3, חלקי Z פחות W שורש 3, למעלה ולמטה, כל אחד עם הכפל שהוא נוח לו, למעלה יש לי XZ מינוס או פלוס YZ שורש 3, נכון, תראו שאני לא משקר, מינוס XW שורש 3, מינוס YW כפול שורש 3 בריבוע, ולמטה כפל מקוצר, Z בריבוע מינוס W שורש 3 בריבוע. טוב, לעלות בריבוע 3 אנחנו יודעים, נכון? שורש 3, סליחה, זה יוצא 3, טיפה נרד שנראה זה טוב. יש לנו כאן XZ למעלה מינוס 3 WY או YW, whatever, ועוד YZ פחות XW שורש 3, זה מסריח כמו מרוכבים, אבל הרעיון הוא מוביל אותי לאן שאני צריך, לא אכפת לי קצת להתאכלך, Z בריבוע פחות 3W בריבוע, כן? Z בריבוע פחות 3W בריבוע, ועכשיו אני יכול לחלק את זה לשתי חתיכות, כן, החתיכה האחת שבה יש לי XZ מינוס 3YW וZ בריבוע מינוס 3W בריבוע ועוד YZ פחות XW חלקי Z בריבוע פחות 3W בריבוע, זה כפול שורש 3. עכשיו, מכיוון ש אותו שיקול שרשום פה, כל אלה הם ברציונליים, והרציונליים הם שדה, למה זה יצא לי את זה בלי הרווח, גם הזוועתונים האלו, בכל זאת כפל, חיסור, חילוק, זה עדיין שומר על הסגירות, גם הזוועתונים האלו שייכים לשדה, ולכן לפי ההגדרה של שורש 3, כי הוא שורש 3, נקבל שבאמת גם A כפול B מינוס 1, שייך לקיו שורש 3. אותו דבר אם זה קרה במרוכבים שבוע שעבר, היינו צריכים לעשות גם פה. אם כי פה, אפשר אולי להעיר איזושהי הערה, אני גם כבר אעיר אותה. אין לכם שאלות על מה שרשמנו פה, חברים?
יש לי שאלה. כן. אנחנו מוכיחים שהשדה הזה, שהוא הקטן יותר, הוא תחת שדה גדול, נכון? הקבוצה היא תחת שדה, כן. כן, בדיוק. אבל לא הוכחנו בשום שלב סגירות, כאילו שכל התוצאות של מה שיוצא לנו נמצא בתת שדה. לכן, כמו שהדגשתי, אנחנו פה בתרגיל לא מוכיחים את כל התכונות אחת-אחת, אלא משתמשים במשפט הזה, הקריטריון המקוצר, שמאפשר לנו להוכיח את שני הדברים שרשומים פה, ולהסיק מכך שהקבוצה היא תת שדה. למה שני הדברים האלו בפועל, applying את כל התכונות ששדה מקיים, זה כמו שאמרתי, הוכחה של המשפט, יותר מקום של הרצאה. אנחנו בתרגול, מסתירים את המשפטים ומשתמשים בהם כדי לפתור את הרגילים. אוקיי, אז כאילו הדבר, כי בהרצאה באמת הוכחנו כזה עם רק שצריך להוכיח את הארבע תכונות, אז דרך זה בכלל לא צריך צריך רק את שתי אלה? שוב, בפועל יש פה שלוש, וכן, צריך את שלוש. סבבה, תודה. אלעד, הבעיה בהתחלה של הביטוי הזה, זה השורש שלוש במכנה בעצם, ממנו אנחנו צריכים להיפטר? כאילו, לא ככה נראה, לא ככה נראה מספר ב-Q שורש שלוש. אני צריך מספר רציונלי, ועוד מספר רציונלי כפול שורש שלוש. השבר הזה הוא לא כזה. אוקיי, תודה. בדיוק כמו שבא מרוכבים, עם האי למטה. מה טיפה מפריע פה? כשאנחנו יודעים מה קרה ברכב מגיל מאוד צעיר, אסור חלק באפס. מה מבטיח לנו שהדבר הזה הוא לא אפס? במרוכבים זה היה כאילו בריבוע ועוד בריבוע, זה כאילו לא אפס אף פעם, אבל פה זה לא כזה מובן מאליו, כן? אז צריך אולי להעיר הערה, כמו זה ככה. אנחנו מחלקים ב-Z בריבוע, פחות 3W בריבוע, כשאנו יודעים שהמספר הזה הוא לא 0, כן? כשה-B שלנו, שהוא Z ועוד W שורש 3, הוא לא 0. למה זה אכן מספיק כדי להיות בטוחים שגם המספר הזה הוא לא 0? שוב, במרוכבים זה יותר ברור. יש שם A בריבוע ועוד B בריבוע. ברגע שזה לא 0, גם A בריבוע ועוד B בריבוע זה לא 0. אבל פה יש כאילו חיסור. כן, מי אמר שלא איכשהו Z בריבוע פחות 3W בריבוע כן יוצא 0, למרות שהם עצמם לא אפסים. לא יודע, 4 פחות 4, משהו כזה, איכשהו מתאפס הכל. אז צריך להסביר את זה, כן? פה אפשר ממש להשקיע להניח בשלילה, או אפשר אחרת, כן, צריך להסביר למה לא יכול להיות ש-Z בריבוע פחות 3W בריבוע זה 0. אז אם נניח בשלילה, מן הסתם, שבוע פלוס מתמטיקה, כבר שמעת את המשפט הזה, נכון? אתה מבטא את מילים האלו? אתה לא יכול אבל פשוט להגדיר שהם לא 0? כאילו שאם נגיד הם היו 0, היית לוקח פשוט מספרים אחרים בשדה? לא, שוב, אנחנו צריכים להוכיח תכונה כללית. כל איבר שונה מ-0, B, האיבר הזה שייך ל-Q שורש 3. כש-B שונה מ-0, זה אומר את זה. זה B שלי, זה דבר כללי לגמרי. Z ועוד W שורש 3. אני חייב לעבוד דבר כללי, זה מה שהתכונה אומרת, אומרת לכל, אני מיישר קו. עכשיו אני אומר, זה לא מובן מאליו, שאם זה שונה מ-0, גם זה שונה מ-0. הרי למספרים אחרים, ופה יש לי גם מינוס, מספרים מקזזים זה, זה דברים שקורים. יש פה משהו להסביר. שוב, אני אומר עוד פעם בעל פה, מרוכבים זה גם לכאורה צריך להסביר את זה, אבל שם זה די obvious, A בריבוע ועוד B בריבוע, מה שקורה במרוכבים שמכפילים עצמות מוכר במכנה, הוא לא 0. זה סכום של שני מספרים שהם לא שליליים. אבל פה יש לי מינוס, זה כבר לא כזה מובן מאליו. אני אומר, יש פה משהו להסביר מעבר למה שיצא לנו לעשות במרוכבים. אז אני אומר פה, אם סתם נניח בשאלה שזה כן 0, כאילו נקבל איזשהו משהו כזה. נקבל ש-Z בריבוע שווה 3W בריבוע, ולכן Z עצמו הוא או פלוס או מינוס שורש 3 כפול W. עכשיו, אם W שווה 0, גם Z שווה 0,
ואז כאילו B הוא 0, זה לא המקרה שאנחנו מדברים עליו, נכון? אחרת, אם W הוא לא 0, אז אפשר לצמצם בו ולקבל את הסיטואשן הבאה. Z חלקי W שווה שורש 3. למה זה לא יכול להיות? אגף שמאל הוא מספר רציונלי, מנה של מספרים רציונליים. שוב, Z ו-W כולם, X, Y, כולם שייכים ל-Q. אבל אגף ימין, שורש 3, הוא לא מספר רציונלי. כמו שהכפלנו וחילקנו בצמוד, ואז הגענו לתוצאה הסופית, שאמרנו שהיא שייכת ל-Q. במה זה שונה בעצם את תחילת הכפולה שעשינו? מה, פה זה עבד, איפה זה השתבש, היה יכול להשתבש במקום אחר? אם במקום 3 היה לי פה 4, ואז היה רשום Z חלקי W שווה 2, זה היה יכול לעבוד. והמחנה יכל להתאפס. אם, דרך אגב, תקראו Q עם שורש 4, תראה מה תראו מה אתם... לא, לא, בלי קשר למחנה, אני שואל בקשר להוכחה. אני אומר, ההוכחה עצמה... אמרנו, זה לא יפה, ואז סידרנו, ועדיין הוא קצת לא נראה יפה בסוף. מה השתנה בכל הפתיחה הארוכה של הכפל? זה מה שרשום פה. אנחנו רשמנו בכחול, מה אנחנו צריכים לעשות? להסביר למה מספר הוא משהו רציונלי, ועוד משהו רציונלי כפול שורש 3. כמו שאמרנו גם שוב, שבוע שעבר על מרוכבים, זה לא הסיטואציה כשהמספר נראה ככה. אין פה משהו רציונלי ועוד משהו רציונלי כפול שורש 3, כמו שורש 3 במכנה, כמו שמישהו אמר. אז אני, כמו במרוכבים, כדי לטפל בבעיה הוויזואלית הזאת, מכפיל ומחלק בצמוד. זה אולי יותר מכוער, יותר אותיות ממה שהיה פה, אבל זה עונה על דרישות התפקיד. משהו רציונלי ועוד משהו רציונלי כפול שורש 3. הוספתי והערתי שבניגוד למרוכבים, יש פה משהו שהוא לא כזה מובן מאליו, זה שהמכנה לא מתאפס. אלעד? כן. למה השורש 3 הוא לא מספר רציונלי? זו שאלה טובה בפני עצמה, אפשר, לא פה, זה לא בזמנים שמתחיל כבר מאוד להתקצר, להוכיח את זה כאן. ככלל, אם השורש הוא לא מספר שלם, כמו שורש 4 או שורש 16 או משהו כזה, אז הוא לא רציונלי. אוקיי. בסך הכל, רדנה ויזע, אנחנו סגרנו את הפינה של התרגיל הזה. יש מישהו שאלות נוספות שרוצה לשאול על התרגיל הזה? אלעד? כן. שאלה קצרה. במקרים כאלה שבהם אנחנו נגיד מגדירים את השדה והגענו למשוואה הזאת של כל הדבר המפואר הזה, חייבים להוכיח שהמכנה הוא לא אפס? כאילו במידה ויצרתי משהו חדש ככה, אני חייב להוכיח שהמכנה הוא לא אפס? כאילו שאני אומר... הלכת במספר, אתה פתחה להסביר למה היה מותר לחלק. הבנתי, סבבה. אתה מדבר על מודול 12? מה? האם אני אדבר, זה מה שאני רוצה לעשות בזמן שנותר לי, ספציפית על 12, לא יודע מי אדבר. אדבר על מספרים ראשונים שראיתם בהרצאה שזה שדה. יש עוד שאלות למישהו? אוקיי. אז זה מה שאני רוצה לדבר בזמן שנותר, אני אומר על מה שנקרא... השדות ZP עכשיו כל כאילו מספר טבעי בסדר A אפשר לחלק במספר B עם שערי אני נכנס בדיוק לפרטים של איך עושים את זה, אנחנו מכירים את זה בגיל מאוד קטן ביסודי. למשל, אם מחלקים 21 ב-8, מקבלים 2 ושארית 5. כי 21 זה פעמיים 8 ונשאר 5. בואו נעשה דוגמה נוספת, תענו לי אתם. אם מחלקים, סתם אני אומר, 19 ב-4, מה מקבלים? איזה שארית?
ארבע סערית שלוש. סערית שלוש. ועל זו הדרך. עכשיו, אפשר לסמן כמה דברים, אז כשמחלקים מספר כלשהו A במספר B, את השארית אפשר לסמן A מוד B. עכשיו גם סמן גם דרך סדריים. משהו כזה. אוקיי? כשמחלקים מספר A, יש לנו במספר B, סליחה, יש לנו B מינוס 1 שאריות שונות. אם למשל אני מחלק ב-4, יכול להיות ש-0 אין שארית, יש שארית 1, שארית 2, שארית 3. לא יכול להיות שאני מחלק מספר ב-4, יש שארית 5. לא חילקתי מספיק, חלק עוד גם ב-5 ב-4. כשמחלקים מספר A במספר B, יש B שאריות שונות. אני אשים אותם בקבוצה, 0, 1, 2 וכו', עד שמגיעים ל-B פחות 1. למשל, אם מחלקים ב-4, השאריות האפשריות הן 0, 1, 2, 3, כמו שאמרנו. נתן לי פה יוד, מקום הלא נכון. עכשיו, אנחנו לקבוצה הזו, 0 עד b מינוס 1, יכולים להגדיר פעולות חיבור וחפר. בסדר, על הקבוצה, כנראה את הקבוצה הזו, אנחנו מסמנים ב-z של b, זה הסימון, זה המקובל, ככה כולם עושים. אפשר להגדיר עליה, או מגדירים עליה, זה כולם שוב עושים, מגדירים עליה פעולות חיבור וחפל באופן הבא. פשוט מודולו, בסדר? כאילו, אם אתם עושים שני איברים, x ועוד y, אז זה בעצם x ועוד y במודולו. אתם חושבים את השארית של מה שיוצא. וכנ"ל כפול. x כפול y זה x כפול y במודולו. תכף אפשר גם בלי סוגריים פה, לצום x ועוד y. עכשיו נגיד מה זה, אלעד זה x ועוד y מודולו b, עכשיו סוגריים, בסדר? למשל, ובוא נגיד z5. זה יכול להיות תרגיל, חשבו את הפעולות, בוא נשמע, זה נשאר כדוגמה שלנו יותר זריז. אם אני עושה 3 ועוד 4, אז 3 ועוד 4 מודולו 5, עושים את זה גם בסוגריים, כמו שאמרנו. שזה 7 מודולו 5. וכמה זה 7 מודולו 5? אני יודע. 2. 2. אפשר כמובן לשאול פה דוגמאות. מגוון. מה המשפט שראיתם בהרצאה? כאשר פי משפט, Z הוא... שדה, אז Z הזה הוא שדה, אפשר לשאול על האות B אם אתם רוצים, בכלל אני רושם P כי יעני פריים באנגלית הראשוני, Z P הוא שדה, אם ורק אם P ראשוני, כמובן שהמשפט המעניין הוא Z, אם P הוא ראשוני, אז Z הוא שדה, אני אעשה לך זה דנת אחרת, בסדר? אז אם P ראשוני, אז Z P הוא שדה, זה החלק המעניין, אם P ראשוני, אז אז אפשר גם להדגים למה עבור פי שאיננו ראשוני הדבר הוא לא שדה, בדרך כלל האיבר ההופכי זה מה שתוקע אותנו, לא לכל האיברים יש הופכי, אבל איכשהו כשזה ראשוני יש לכל איבר הופכי, שוב לא יודעת כמה נדרשתם להוכיח את זה בתרגיל, אבל זה משהו שבהחלט קרה. בואו נעשה סתם איזשהו תרגילון, ותוך כדי אולי זה יסביר לנו גם טיפה על האופי והנגדי בשדה הזה. אז פיתרו את המשוואה הבאה ב... נגיד Z7 3x ועוד 2 שווה 1.
בסדר? אז ב-R, ברגיל, היינו מבודדים בקלות. כאן צריך להיזהר. כן, מה בעצם היינו עושים? כן, למשל, או לא בלי משל, אחרי העברת אגפים, אנחנו נקבל 3x שווה מינוס 1. לפני שאני אדרש להסבר של טוב, מינוס 1 זה לא, לכאורה, לא עבר ב-Z7, שם זה מספרים רק 0 עד 6, מה אנחנו עושים איתו? אני רוצה רק להעיר שברמת, כאילו זמן ריצה, הכי מהר היה פשוט להציב 7 מספרים, יש לנו ב-Z7 7 מספרים, ולמצוא מה פותר את המשוואה, או להגיד וואלה אין, כמי זה קורה, אין פתרון, אני רואה את זה פתרון, נכון? אולי שווה, יכול לומר את זה מפורשות, בסדר, אז הכי מהר, זה גם חוקי, כן, זה לא שזה רמאות או משהו, לא מצא לי ארוך, תלדות, כל זה, אז, כאן נראה, אני כבר אמחק תביא את זה, שהכי מהר פשוט להציב את המספרים 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 1, עד שמקיעים לפסוק אמת, עד שמקבלים פסוק אמת, וזה בסדר גמור. אני רוצה להמחיש פה משהו מעט אחר. אז בער אנו ועודים בקלות. כאן צריך להיזהר, אחרי עבר רגעי אני אקבל את הדבר הזה. עכשיו, מה זה מינוס 1? הנגדי של 1. בער זה מספר מפני עצמו, ואחד הוא הנגדי שלו. אבל אם אני חושב על מה זה ההגדרה של נגדי, כלומר, זהו המספר שכאשר נחבר, לא כאשר, שכאשר נחבר אותו עם אחד, נקבל אפס. בדרך כלל בעברית אני רושם בצבע אחר, אבל פה אני עושה את זה מפורשות, בשחור זה חשוב. יש דברים חשובים יותר בחיים, כן, שכולם יהיו בריאים וזה, אבל בשדות סופיים זה משהו כדאי להבין, אם רוצים לגשת למלאכה. המספר שנקבל אותו עם אחד, נקבל אפס. זה מינוס אחד, זה ההגדרה שלו. מי זה ב-Z7 בפועל? מבין שבעת המספרים האלו. את מי נחבר עם 1 ונקבל 0? נכון? בוא נגיד שוב, אין פה דרך אופציות. זה לא כזה מסובך, כמו ששוב, הערנו בכחול, אבל עדיין. אז אכן, ב-Z7 שלנו, מתקיים ש-6 ועוד 1 זה 0, כלומר, כאשר מחברים את 6 עם 1, מקבלים 0, לכן, Z7 מתקיים באופן המוזר הבא, אבל כשמתרגלים את זה די מהר, מינוס 1 זה 6. לכן, ספציפית למשוואה, אנחנו נקבל 3x שווה 6, ומכאן אם אנחנו יודעים לצמצם, תקבלי לזה יותר מדי, תקבלים 2. עכשיו אני אמחק את ה-V הזה. אנחנו מכירים חיבור וחפל כאלה מודולריים, במיוחד חיבור מהחיים, מן הסתם עדיין דגימה את זה. ספציפית 7 זה מאוד קלאסי לימי השבוע. בסדר, אם היום יום ראשון, איזה יום יהיה עוד 6 ימים? כולם ביחד, מה שנקרא? שבת. איזה יום יהיה יום אחד פחות לפני? שישי. יום יום ראשון? לא, לא, זרום איתי. השבת. יום יום ראשון. מצד אחד, 6 ימים קדימה, זה שבת. מצד אחד, אחד אחורה, מינוס אחד, זה גם שבת, כי זה אותו דבר. ללכת 6 ימים קדימה או יום אחד אחורה במודולו 7, זה לעשות אותו דבר, נגיע לאותה נקודה. כמובן שהחיים עצמם זה ציר זמן שמתקדם בכיוון ליניארי, בכיוון. אז ללכת אחורה זה לא כמו להתקדם קדימה. מבחינת ימי השבוע, להוסיף 6 או להוריד 1, יוביל אותי לאותו יום בשבוע, מבין 1 עד מראשון עד שבת. שאלות על מה שתינו פה בתרגיל הזה, חברים. כן, יש לי שאלה. כן, אבל 1-1.
יש איזושהי הוכחה פורמלית למשפט שאמרת שאימפי ראשוני אז ZP שדה? יש מיליון אנשים, יש הרבה הוכחות. אבל שוב, מקומה של הוכחות המשפטים הוא אם עדי מספיקה בהרצאה. אתה יכול להסביר עוד פעם את התרגיל האחרון? משהו ספציפי? או בהתחלה? את המהלך הכללי. אני רוצה לפתור משוואה, נכון? מה הייתי עושה ב-R? לא רואה בעיניים. ועודד מציב לחפת לי מכלום. מה הבעיה פה? שלמשל אחרי העברת אגפים אני אקבל מינוס אחד. מינוס אחד זה לא איבר בזד שבע. נכון? בזד שבע אלה האיברים. כן. אז תפקידי, תפקידכם, הוא להבין מה זה מינוס אחד בזד שבע. מינוס אחד זה קונספט. זה לא מספר באמת כמו ב-R. מינוס אחד זה הנגדי של אחד. מה זה הנגדי של אחד לפי הגדרה של נגדי? אם אני אחגור אותו עם אחד אני אקבל אפס. מי זה בזד שבע? ושוב, יש רק כמה מספר במצוותה של אופציות, זה לא בעל הרוג עם 1-1. אם אני מחבר 1 עם 6 בזד 7, אני מקבל 0, כי 1 ועוד 6 זה 7, מאוד הולו 7, וואלה זה מתחלק, אין שירי. 6 בזד 7 הוא המספר שאם אני אחבר אותו עם 1, אני אקבל 0. 6 בזד 7 זה מינוס 1. אז במקום מינוס 1 אני רושם פה 6, כי אני רוצה לפתור בזד 7, לדבר בשפת זד 7, בשפת זד 7, מינוס 1 זה 6. טוב, פה אני אצמצם בשלוש, אני אקבל שתיים. זה כאילו הפתרון של המגמה. זה הגיוני? מה זה? זה הגיוני כאילו אם הייתי אומרת 0 מינוס 1 שווה 6, זה גם תופס? 0 מינוס 1 זה מינוס 1, כן? לא, אבל לפי מודול 7. זה יהיה נכון רק לפי מודול 7, מודול אחר זה לא יעבוד. כן, אבל זה לא, כלומר, מבחינת ההיגיון, זה לא אותו היגיון כמו 6 פלוס 1 שווה 0? אז אני אומר, 0 מינוס 1 זה מינוס 1, זה מה שכאילו רשום פה, נכון? זה אחד שאני מחבר משהו עם 0, אני לא רושם את 0. שאלות נוספות על השאלה הזו, חברים. אז בדקות שנותרו לנו, אני רוצה לדבר על מה שאפשר לקרוא לו, יש גם משהו כזה בתחילת, משהו במערך של קנה, בתחילת העמוד השני של המערך, אני שמסתכל, אני פה עכשיו פתוח על זה, מה שנקרא לוח, לוח כפל ולוח חיבור, לא יודע אם כזה אפשר תרגיל מפורש, אני עושה משהו כזה פה, בסדר? אז לוחות כפל וחיבור, בשדה סופי, כלומר יש לו מספר סופי של איברים, לא כמו R, אלא כמו Z7 למשל, אפשר לתאר את לוחות החיבור והכפל, כמו לוח הכפל מהיסודי. רושמים את המספרים בשורה ועמודה ואת התוצאות שלהם, מה יוצא. למשל, אפשר לשום תרגיל, רשמו את לוחות הכפל והחיבור של Z3. בואו נעשה את זה. אם כבר תרגיל, רשמו את לוחות הכפל והחיבור של Z3. לא Z7 כי זו טבלה גדולה, ברוך השם. Z3 נראה לי מספיק קצר לזמן שיש לנו, וגם מספק מצד אחד. אז חיבור, בואו נעשה טבלה. ואני צריך 4 על 4, נכון? פה אני ארשום שזה חיבור. וכאן כדי לרשום את המספרים, יש לי ב-Z 0, 1, 2. פה אני גם אראה שאני אראה את זה טוב, רק שנייה. וכאן יש לי גם 0, 1, 2. עכשיו כאילו אני מחבר. ברובריקה הזאת, אני צריך למלא מה יוצא 0 ועוד 0. ברובריקה שמימין לה, מה יוצא 0 ועוד 1. ודברים שאנחנו יודעים לעשות, אפשר לעשות את זה בצבע אחר, בשביל האפקטים. 0 ועוד 0 זה 0, 0 ועוד 1 זה 1. אין פה משהו חריג במיוחד, כן, 0 ועוד 2 זה 2. 1 ועוד 0 זה 1, 1 ועוד 1 זה 2. 1 ועוד 2 זה 3, אבל ב-Z3, 3 זה 0. כן, אז אני רושם פה 0. 2 ועוד 0 זה 2,
2 ועוד 1 זה 3, ושוב פעם ב-Z3, 3 זה 0, ו-2 ועוד 2 זה 4, חלק 4 ב-3, קבל שיירית אחת, אז פה אני נשאר עם 1, ואם בא לכם אפשר להפוך את כל זה לצבע אחר, זה אפקטים יותר או פחות. אז זו כאילו טבלת חיבור, ואפשר גם לרשום משהו דומה על הכפל, פעם אני אעשה קונטרול C, קונטרול V, לשנה מה שצריך לשנות, זאת אומרת כל הבפנוך אני ארוכן, ו... אבל שוב, פעולות הקק, כל אחד כאילו לחבר, לבצע פעולה חיבור קטן, כפל קטן, ולרשום מה יוצא, כאן למשל יהיה 0, כי 0 כפול 0 זה 0, ו-0 כפול כל דבר זה 0 בעצם, זה לא... לא תורח יותר מדי, 1 כפול 1 זה 1, 1 כפול 2 זה 2, 2 כפול 1 זה 2, ו... 2 כפול 2 זה שוב פעם 4, שב-Z3 זה שוב פעם 1. ואלו לוחות הכפל והחיבור של Z3, בואו שנייה נחיל גם את זה. שאלות על מה שרשמנו פה? 2 כפול 2, זה לא צריך להיות 2? למה? זה Z3, 2 כפול 2 זה 4, חלק 4 ב-3, קבל שארית 1. סבבה, סבבה. שאלות נוספות על הדברים שרשמנו כאן, חברים? יש לי שאלה כללית על התת שדה, שאמרת לי קודם. כן. אני אצטרך לדעת להוכיח את הקריטריונים האלה, שאפשר פשוט להשתמש בהם בצורה טכנית במבחן, כאילו. לא, לא. משפטים שהופיעו בהרצאה, לא צריך לדעת להוכיח בעצמכם, אלא אם זה לפעמים קורה, המרצים אומרים שיהיה משפט להוכיח. ואז כמשפט שהיה בהרצאה, אתם תתראים לחזור על ההוכחה שראיתם בהרצאה. מהיכרותי עם עדי נחמדה מאוד, אם יהיה דבר כזה, ייתן איזושהי רשימה של משפטים שצריכים להתכונן בראש שיכולים להופיע, יש מרצים ש... הכל יכול להיות, אבל לא אמור לקרות סיום בקורס. תודה. שאלות נוספות למישהו, חברים? אוקיי, יש עוד שאלות שאנחנו יכולים לסיים? הדברים יהיו מוכנים, שוב, אמרתי לכם, יממה, אני מקווה שגם מחר בבוקר זה יהיה, אבל אני לא רוצה להבטיח. היתר אצלי בבית הוא איתי לפעמים. אז כבר אני אשים במודל, אני גם אשלח לכם בוואטסאפ, נסות כל מה שצריך, לא תוכלו להתחמק ממני. ושוב, שלישי, אל תבואו לקמפוס, כן, אין כלום, חבל שסתם תנחחו. שבוע הבא, אני מקווה שניכנס כבר לקצב ככה יותר רגיל, להרצאה, ואז תרגול על מה שהיה בהרצאה, כמו שעשינו פחות עד השבוע. שוב, הודעתי לכם, הראל יעשה איזושהי שעת קבלה על הנושא ביום החמישי, מיקום, כאילו תניה פיזית, לפרונטלית, כאילו לא זום, אז הוא גם יעדכן, מי שרוצה יכול להיכנס לשם. הזדמנות אחרונה לשאלות בכל זאת. אתה יודע אם השעת קבלה שלו תהיה גם בזום במקרה? אני לא יכול להבטיח בשביל אחרים. הקיצר אני לא יודע, זו התשובה. עוד שאלות למישהו? אוקיי. שלום לכם, יהיה לכם המשך ערב מוצלח, שמוע אתכם תאו לי גורים. תודה רבה. תודה רבה, אלעד. תודה רבה, אלעד. תודה רבה, אלעד.